ידענו שאנחנו על ידי המלחמה אנחנו נקים את המדינה. כבשנו את אנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. תגומו, קומו, קמו. תרג את כולם. אני דון טנטורה. אחרי שכבשו, הצילו נשים, עלימו את הנשים ולרופים. העמדנו את הערבים ויריד מהם סתם. וואללה, וזה לחסר את הטנטורה בסך. הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. אחד מאופריה קודם, אמא, אמא. והיא באה ונפלה עליו, וצהר את זו נצלה, וחייל את זה גם נצלה. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. And there was not any reason to do it. או אני, או הם. המדינה נת מתשווה. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. ואני תראה, יריתי, נלחמתי כולם. לא יכול לספור. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ועדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם בעניין הזה. זה דבר שאתה לא שוכח. היו המון הרוגים ערבים, והם היו זרוקים כמו זבל. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטין.